אתם יודעים איך עושים ויכוח עם אישה? בואו תשמעו איך מתווכחים עם אישה, שימו לב טוב. אתה רוצה להכניס את היד שלך למוסד פלוני, היא רוצה למוסד אלמוני. דוגמה, מריבה על הילדים. היא רוצה ללכת להורים שלה, והוא רוצה ללכת להורים שלו. כן? בשבת, זה דבר שהוא מאוד מצוי. עכשיו, מה עושים? מה עושים? עושים ויכוח. אשתי יקרה, אני מזמין אותך לקפה. יש 5 כללים בהקשבה, איך מקשיבים לאישה. הכלל הראשון זה להיות כמו לחצה. פעם ראיתי איך לחצה מקשיב? וואו! באמת? יו, יו, יו! ככה! אמרתי לו, אני מקנא באשתך לפני שאני מכיר אותה. לא לשבת במרחק גדול, במרחק ממש, כמעט מרחק נגיעה. כן? משהו כמו 0.5 מטר. דבר שלישי, כשאתה מדבר, בחיים אל תתעסק לא עם דפים, לא עם פלאפון, לא עם דבר... אתה באמת תנסה להקשיב לנפש, ללב של אשתך. מה היא באמת רוצה ממך? מה כואב לה? מה יש לה בלב עכשיו? למה היא רוצה ללכת לאמא שלה? מה רע לה את אמא שלך? איפה הפצע שלה? תנסה לחשוב איפה הפצע. הדבר רביעי, מסתכל לה בעיניים. אתה לא מסתכל על הגוף שלה, לא מסתכל על הקירות. אני שומע, אני שומע. מה אני שומע? אתה מסתכל לשם, תסתכל עליי. אבל אני לא שומע דרך העיניים, שומע דרך האוזניים. לא, כן, תסתכל עליה. תשמע דרך העיניים, זה הכלל הרביעי. הכלל החמישי, תהיה אביב לחצר. יו! וואו! ככה. התפעל. היא אומרת לך משהו מצער? מה את אומרת? אוי ואבוי. בסיבה אחת זה אבל. עוד פעם. וואו, באמת? באמת? יו! מה אתה עושה יו? כבר שמעת את זה? יו! שמעתי את זה? שכחתי.